היי, זה נמי, אני הולך לספר לכם על הטיסה שלי היום, 18 למאי 2015, מסרונה לנהריה ולעתלית או נווה ים. הנה ההמראה שלי בסרונה בתוכנת CU. אוקיי, אז אחרי ששני חבר'ה ירדו כבר, או שניים או שלושה, לא הצליחו לתפוס. רציתי להמריא, לא היו לי ציפיות ממש מיוחדות, אבל רציתי לנסות, וראיתי דאסט דבל מתבשל ממש במדרגה שלמטה, ויצאתי אליו. תכף תראו מה קרה לי. ממש 100-200 מטר אחרי שאני יוצא, אני נכנס אליו, והוא מעיף אותי מאוד חזק. די מפחיד. הנה. הנה אני יוצא, נכנס אליו ונופל ממנו למטה חזק מאוד. כמה עשרות מטרים ממנו ראיתי עוף דורס בדרך לנחיתה, ראיתי עוף דורס וכשעולה אז הצטרפתי אליו. פה אני עוצר את הסרט לרגע, מספר שבגובה הסבות, גובה 500 או משהו כזה, בטרמיקה הזאת ראיתי מאחוריי את ה... טרמיקה הענקית שאליה נכנסתי קודם. זה היה דאסט דבל ענק כמו ציקלון עם המון המון לכלוך, ניילונים, קרטונים, אני לא יודע, כמעט קרשים היו שם שעפו באוויר. החלטתי לנסות להיכנס אליו כי עכשיו היה לי קצת יותר גובה. תכף תראו מה קורה. אני נכנס אליו וכמו שאתם רואים הוא העיף אותי למעלה בצורה כמעט אנכית, זה היה מאוד מלחיץ, ואז החלטתי לטפס על הצד שלו ולא במרכז, וזה באמת עבד. טיפסתי ככה בשוליים של הדבר הזה, אפשר היה לראות אותו כי היה המון המון, המון חתיכות שעפו בפנים והסתובבו, אז זה ממש צבע את כל הסיפור הזה. בסביבות 1500 או משהו כזה, כאן אני כבר ב-2000, אבל יכולתי קצת יותר להתמרכז כי זה נרגע קצת, וזה לא, זה היה פחות סוער. זהו, ועם זה המשכתי והמשכתי. טפס, כמו שאתם רואים, הגובה פה למטה 3200 כרגע, ונסחף די חזק מערבה. זאת הכנרת. יש גם סרט מצולם, אין לי את הכבל כרגע, נוריד אותו. ובשלב הזה ראיתי יפה מאוד את האינברסיה, מאוד מאוד חזק, והחלטתי ללכת ברוח גב לכיוון הרכס של הר הארי. שמתי גז לכיוון הרכס של הר הארי כאשר קצת הייתי בניווט והייתי מערבית למה שחשבתי, לא ראיתי טוב, וגם לא יצא לי לטוס יותר מדי באזור הזה, אז קצת טעיתי והלכתי בעצם מערבה מדי, במקום לטוס לכאן טסתי ככה ועברתי לצד מזרחה מכרמיאל. כרמיאל פחות או יותר, הנה כרמיאל זה פה, אז עברתי מזרחית לכרמיאל. אני חשבתי שאני עובר מעל הכמון, אבל זה היה אזור יובלים או משהו כזה. בשלב הזה החלטתי לעשות טרן פוינט ולחזור חזרה, לא האמנתי שאני אמצא יותר טרמיקות, והיה גלייד של 27 קילומטר או משהו כזה, ולא היה לי כמעט שום דבר בדרך. החלטתי לנסות לחזור חזרה ולנחות באזור. מסתובב ומסתובב לחפש אזור הנחיתה. בשלב הזה פגשתי עוד איזושהי טרמיקה, תכף תראו, והתלבטתי בהתחלה לאן ללכת, והטרמיקה הזאת כבר הובילה אותי לעכו. היא
בעכו חשבתי פשוט לעשות פס ארוך ולנחות לפני ראש הנקרה או להגיע לנהריה, לנחות באזור נהריה או קצת אחרי נהריה. ככה המשכתי לכיוון החוף, אתם חושבים להתקרב לים, טרמינקות יותר חזקות. ובעצם זה מה שאפיין את הטיסה, טסתי מעל החוף, קצת בתוך הים, והשתחררה המזרחית, שחררה טרמיקות לאורך החוף בכל מקום. הנה. הנה, מתקרב לנהריה. והטרמיקות בשלב הזה חזקות, 2500 מטר כאן. חוזר לטרמיקה, חושב שבטרמיקה הזאת הגעתי עוד פעם ל-3000. הנה 3150, סליחה. 3100, ואז יצאתי ועזבתי אותה. רואים שעברתי שוב דרך העילוי, אבל קצת הלחיץ אותי לטוס מעל הים. פתאום חששתי שתיכנס רוח מזרחית חזקה, לא רגיל למצבים האלה, וגם היה קר. כפפה אחת נפלה בדרך, כשניסיתי ללבוש את הכפפות בטרמיקה הראשונה. גם היו לי בעיות עם הריתמה שלא נסגרה לי כל הטרמיקה הראשונה. והנה שוב לקראת הקרואה טרמיקה. הרוח היא בפירוש כאן מזרחית, דרום מזרחית. בהמשך היא הופכת קצת לצפון, דרומית יותר. הנה כבר עכשיו היא דרומית, שק הרוח נמצא כאן לצד שמאל של המסך. עובר את עכו, הקריות באזור הזה, חשבתי ללכות בקריות. אגב, אם אתם רואים את הפיתולים של הגלשן שמאלה מימינה, הסיבה לזה זה אוויר טרבולנטי ונפילות כנף שלפעמים לוקח זמן לתקן אותם ולכן הגלשן סוטה מהמסלול הישר. אוקיי. מכוון לכיוון כפר חסידים באזור הזה ולנחות, חשבתי שאני ננחת באזור הזה בשיפולים המזרחיים של רכס הכרמל. בשלב הזה הייתי בקשר רציף ברדיו עם גרט ועדכנתי את גרט ותמיר שהיו אחריי, שבעצם היו באזור עפולה, איפה אני נמצא. אוקיי, בשלב הזה תפסתי טרמיקה נחמדה מעל באזור תעשייה של חיפה פחות או יותר. שוב הכניס אותי לכיוון החוף, לכיוון הים, אבל זה עזר לי להחליט שאני עובר את העיר חיפה וממשיך על החוף לכיוון דרום לאורך כביש 2. הנה כאן אני ב-2500, עובר את חיפה. היא
חשבתי שננחת באזור טירה. השעה הייתה כבר משהו כמו 4:30. התפלאתי שעדיין יש עילוי. אבל איך שהוא היה, אומרים שיכול להיות שפספסתי כאן והייתי יכול להמשיך לטפס. גם קצת חוסר סבלנות ועייפות, כבר טסתי בסביבות 3 שעות אחרי ששנים לא עברתי את הטיסה של שעה. לא כל כך בכושר. מתקרב לכיוון עתלית. כאן אני רואה כבר שאני נוחת באזור עתלית. ומה האלוהי הזה נותן? לא נתן הרבה. ובשלב הזה אני כל הזמן רואה, מסתכל על הרוח בים ורואה שהרוח היא בפירוש צפונית, צפון מערבית, ואני שם לב שאני ברוח, דרום מזרחית. ידעתי שיהיו חיתכותים איפשהו ורציתי לנחות במקום שהרוח הכי למינארית ומקום רחב לנחיתה. החלטתי לא להמשיך הלאה ועוד כמה לשדות שהיו בהמשך. כאן היה חוף של נווה ים, חוף שאני מכיר, חוף מאוד מאוד רחב. החלטתי לנחות פה. בדיעבד, אם הייתי ממשיך עוד כמה קילומטרים הייתי סוגר בדיוק 100, כי כאן לפי הקוסט קאנטרי, ניקוד של הקוסט קאנטרי, קיבלתי כאן 98.5 נקודות. החלטתי לנחות פה זהו, זאת הנחיתה. קצת תמונות קרוס קאנטרי.